כנסת אחת מכל ארבע מסעדות צפויה להיסגר, איתנו שניים, רן דהן הוא הבעלים של אטלס שפירה, ספה יונס הוא הבעלים של דייפה, הבעלים של דייפה, שלום לשניכם. שלום, שלום. טוב, ספה. שלום, בוקר טוב. נתחיל איתך, הבעלים של דייפה, מסעדה יחסית חדשה, איך את מתמודדת בימים האלה? תשמעי, לא פשוט בכלל. אני בדיוק, כאילו, הקמנו את המסעדה בינואר, בעצם כל השיפוצים היו בינואר ופברואר, ובעצם הייתה אמורה לפתוח במרץ. וכמובן, עם הקורונה לא היה אפשרי. ובעצם הפתיחה הייתה ביוני, אז ככה שעבדנו רק 3 חודשים, מיוני עד אמצע ספטמבר. ושוב סגר, שזה לא פשוט בכלל, במיוחד שהעסקים חדשים לא זכאים לשום סיוע מהמדינה. כן, אז זהו, תראי, אנחנו רואים את העסק, אני מניחה שהשקעת בו, השקעתם בו המון המון כסף. יש גם הוצאות קבועות, כן. וגם תשלומים לספקים, וגם, ושום דבר שמכסה את זה, אז אין... כן. כמה קרובה את לסגור הכל? תשמעי, אני בינתיים משתמשת בכספי ההשקעה הראשוניים לכיסוי כל ההוצאות הקבועות, ככה שההפסדים בעצם, אני מכסה אותם מהכסף שיש כרגע, שהוא הולך ועוזל. אני גם פניתי לקבל עוד הלוואה כדי למשוך עד כמה שאפשר תזרים שיהיה לי לתקופה הקרובה. וגם הלוואות קשה לקבל, כי בעצם, כאילו, קיבלתי הלוואות להקמה שעדיין לא התחלתי להחזיר, אז מאוד קשה לקבל... ואני ככה באמת עובדת עצות, כאילו כל התחושות הקשות, שאני גם מניחה עסקים חדשים וגם ותיקים חשים את זה, זה חוסר עונים, שכאילו בגלל זה אפילו לא רוצים לרחובות, זה כבר מתחיל לייאש ולא לראות באמת את האור בקצה המנהרה. אז תגידי, ספה, מה שאמרה קודם דוקטור אלרועי פרייס, זה ייקח עוד שבועות ארוכים עד שהמסעדות ייפתחו, והמקום שלך גם סגור. את יודעת, את חושבת שאתה צריך לשרוד את התקופה הזאת? תראי, הממשלה צריכה לקחת החלטה מבין שניים. היא יכולה באמת להחליט שאנחנו כן נפתח ונעמוד עם כל ההגבלות, ולאפשר לנו לעבוד, ואז אנחנו לא רוצים ממנה כלום. או לחלופין, אם היא רוצה שנסגור, אז שתפצה את העסקים האלה. אפשר כאילו להיות בין לבין. או שהיא מפצה, או שהיא מאפשרת לנו לעבוד, אבל אפשר לסגור אותנו, ולהגיד לנו, אוקיי, תתמודדו. זה מכת מוות. אז אומרת, עכשיו אתם על קצה הצוק. אני על הקצה, כן, ממש. אני פשוט משתמשת למה שבכסף שנשאר, כדי לממן את ההוצאות הקבועות שאף אחד לא עוזר לממן. אפילו הפטור מארנונה, שזה הזוי. פטור מארנונה שאמור לסייע קצת לעסקים, באמת, לעבור את התקופה. כן. הוא, לעסקים חדשים הוא לא אופציה, כי הוא קשור לכל הנושא של הזכאות למענקים. ברור. הם קשור את זה ביחד, כן. ככה שאני לא זכות אפילו לפטור מארנונה. טוב. או לכל ההטבות כן. האחרות. כן, רן, טוב, המצב שלך לא רחוק מזה, אבל אתה פתוח כבר שנתיים. כמה אתה במצוקה עכשיו מבחינת העסק? גם מצוקה גדולה, אני יכול להזדהות איתה לחלוטין. אנחנו השבוע היינו אמורים לחגוג שנתיים, ו... ממש איך שהעסק התחיל להתבסס ולתפוס קהל, והרגשנו שזה מתחיל ללכת בכיוון הנכון, הגיעה הקורונה, שזה לא אשמה של אף אחד, אבל כן, אחרי הסגר הראשון, ועכשיו אנחנו כבר חודשיים לתוך הסגר השני, ואין אופק, אין עתיד. אם אתה אומר אין אופק, אין עתיד, אז אתה בעצם אומר, קרוב לוודאי שאני אסגור. תראי, גם כמו וגם כמו הרבה בעלי עסקים, אתה לא רוצה לוותר על עסק שעבדת כל כך קשה והשקעת כל כך הרבה, אבל אני כן יכול להגיד לך שבשבועיים האחרונים אני כבר התחלתי לחפש עבודה, שזה כאילו כבר איזשהו שלב. אתה מאוד אוהב את מה שאתה עושה, אתה פותח עסק, ובישראל בלי קשר לקורונה זה לא בדיוק קל להיות עצמאי. ואם אתה סוגר עכשיו, יש לך בעצם אפיקים חדשים, יש לך אופק מקצועי, או שהתחושה היא שאתה נשאר באפלה? צריך להתחיל לחפש. בוא נאמר, אני לפני שפתחתי את הבר, אני למדתי, יש לי תואר ראשון, תואר שני, אבל אני עזבתי את זה על מנת לעשות משהו שאני אוהב. אני תמיד יכול לחזור לזה, אבל זה פחות מרגש אותי. אבל לדעתי, כאילו, לא נותנים לנו ודאות. את יודעת, בהתחלה התוכנית הייתה על הנייר שבועיים משלב אחד לשני בהקלות. כרגע, הנה, כמו
דוקטור אלרי פרייס אומרת, יש עוד שבועות ארוכים, אף אחד לא נותן לנו ודאות, אף אחד לא בא ונותן איזושהי תמונת עתיד, איזושהי, בוא נאמר, תוכנית שנוכל לצלוח את, את התקופה הזאת, כל אחד לעצמו, ועם כל הצער שבדבר, להתאהב. אני שואל אותך ככה, יכול להיות שיש כבר מחשבות לסגור את זה לפני שההפסדים יעמיקו עוד יותר? חד משמעית, תראי, ממרץ כל המענקים שקיבלתי אפילו לא מכסים את שכר הדירה של העסק, שלא לדבר על ארנונה, מע"מ ומס הכנסה שלוקחים בלי בעיה, ואיפה שכירות של הבית, איפה אוכל, אין שום דבר, כרגע זה רק הפסדים על גבי הפסדים, אז עם כל הצער שבדבר ועם כל האהבה לעסק, צריך גם לא לטמון את הראש בחול ולהבין שלפחות במדינת ישראל אף אחד לא הולך לתת לנו ודאות, וכשאני אומר לנו, אני לא מדבר דווקא על תחום המסעדות, אני מדבר על עסקים קטנים שפעם אחרי פעם כל חברי הכנסת כיף להם לבוא להצטלם, אבל כשיש הצעת חוק לצורך העניין דמי אבטלה לעצמאים, אז כולם מצביעים נגד. אז במקום להתאהב ברעיון ולהמשיך לצבור חובות, אז מגיע השלב שאתה אומר, אוקיי, בוא נמצא משהו אחר. כי לטמון את הראש בחול זה לא יעזור. טוב, רן וספה, תודה רבה לכם. נקווה שתצליחו להחזיק מעמד. תודה. תודה, תודה. אמן, תודה. תודה לכם.